הנה אני. הנה עמית. ורציתי לא פה. איפה דין? איך דין תמיד אני צריך? אני טוען. אוקיי, אז נחכה לדין. אני לא יודע אם זה יסיים. עמית, עמית, תקבל את זה, מוכן? כן, תראה, תראה, מוכן? איך את עושים? R3 בשביל להפעיל ג'טפק, ואז R3 בשביל לטוס. וואי! כמה כיף. נראה לי אני צריך לסגור ולפתוח מחדש. ואני צריך שתזמינו וכל החרה הזה. מה, אתה לא יכול מתוך המשחק, ניסינו כבר. אך, אז מה אפשר לעשות? שכולנו נצא. לא. אתה יוצא, עמית? האקזיט היחיד שיש לך זה לסגור את הפעמים החדה. לא, הנה רגע, שנייה. בוא נראה קוויד גיים. חכה שנייה, לפני שאתה יוצא. הנה, אקזיט טו מיין מניו. לא, אתה יכול לעשות אינווייט פלייר. נכון, הנה. יש סושל. הנה, דין, אתה נמצא איתנו באקספדישן בעיקרון. אני במסך טעינה. תצא שנייה. כן. אוקיי, אני אסגר את הזה. פלייז, אוקיי. אוקיי. אתה יכול להזמין אותי כאילו מתוך המשחק? כן. כן, אני יכול להזמין אותך, אבל אתה כרגע כאילו עדיין עצמי בקבוצה. יצאתי מהמשחק. בואי, יש לי רעיון. אני אכנס למשחק, ואז זה יכתוב לי ראי, תן לו הרבה אקספדישן, רוצה לחזור אליו? כי... הנה רגע, עכשיו כתוב שאתה יצא, אה? כן, היה לך לפט סקווד. כן, נכנסתי מחדש למשחק. אם הוא לא יצא לי, אז אני אגיד לך לשלוח לי איזה הזמנה. אי אפשר לטוס הפוך אבל. בום. פספסת את הפלטפורמה, כאילו אין כלום מחר. אוקיי, זה עושה סימנים שזה מתחיל, שזה מתחבר. מה זה? מה הכיב לי? אני, סורי. קיצור, מה המצב? מה אתה אומר? אין לך ראש אצלי, אתה יודע? אין לי מה? אתה ג'בלין חסר ראש אצלי. אני לא שומע אותך. אתה ג'בלין חסר ראש אצלי. אין לי ראש? אין לך ראש. לך אין ראש, לי יש ראש. לא, לך אין ראש, לי יש ראש. לי יש ראש. לך אין ראש. נו, אבל אני אומר לך לך יש ראש. לדין יש ראש? לדין יש ראש. לשלושתנו יש ראש. אצלי... יש! אצלי, רגע,
איפה אתה? יאללה. תעשה לי איזה משהו. יש את האימוץ, בוא תעשה לי אימוץ. הנה. איך עושה אימוץ? על למטה. אבל למיטב אין ראש! אצלי יש לשלושתכם, לשניכם ראש. טוב, יאללה. רגע, תעשה לי איזה אימוץ. דין? רגע. למטה פשוט. שומעים אותך, יאללה בוא. בסדר, אוקיי, סבבה. יאללה. אני הפארטי לידר! רגע, עמית, בוא נשחזר רגע את התמונה המפורסמת עם סלדרמן. דווקא אני הולך לצד הזה, כי יש פה כמה דברים לעשות. אבל יש לנו שם סימון. יש לנו משימה. נכון, ותמיד הולכים נגד הכיוון. בוא כבר, נויה, מרדן. סרטים את דלת. בואי המרדנים. לא אמור להיות שהוא עושה סלטות לצד או משהו? יש איזשהו קטע כזה, אני לא יודע איך עושים את זה. מפלצות! כן, יריתי עליהם. אוי. אנחנו על הארד. וואו. אוקיי, אני חושב שאני לא מזיז את זה. פוצצתי אחד. פוצצתי שם אחד. טוב, אתם באים? אני יורה עליהם. אני יריתי עליהם. יש פה עוד. מה? איפה יש עוד? מביך, מה שקרה פה. מה זה? פקה! קיצר, עמית, אתה בא? מה עם דין? לא יודע, דין, אתה בא? אני בא לסימון, כן? מה? אני חוקר. דין, אבל כל הקטע זה שאנחנו נוכל להתחיל קרב ואני אוכל להחליף את הזוויות מבט כאילו בינינו. אז אני אשמח אם תתייצב. בוא נלך להביא אותו מיטב. בדרך. אתה בא, סבבה. אז הוא בא. אוברהיטינג. אוי, מה זה? Materials gathered. אספתי 50 XP. ומצאתי Chimeric Compound. נייס, איזה יפה. דין, אתה בא? מישהו מכם יכול לעשות תחמושת אגב? היא בדרך. אוקיי. לעשות מה? ליצור תחמושת. לאסוף תחמושת? כאילו... ליצור או לא? זה לא באטלפילד. דין בו. דין! למה אתה תמיד בעייתי? למה? אתה כמו אופק, רק במקום גיימסקום? זה במשחקי קו-אופ. בוא, דין, בוא. תקשיב, צריך לחקור את המפה. נו, אבל זה דמו. לא, זה לא לעכשיו. זה דמו. מה קרה? למה יש לי לודינג סקרין? בואו, כי אנחנו עברנו במקום ההוא. שיט. לא, בבקשה לא, לא. חוגר שזה יטען. איזה טען? הנה, טען, טען, טען. אוקיי, יש. בסדר. אני רואה פה את עמית גם. איפה עמית? Was another team sent? The relic, it changed me. Are you hearing that? Who is that? Hey. What's that? Search for clues. Okay. Here, strange device. Okay, that's a strange device. Searching. Maybe there's something. No, but like, there's like a radar that says something. Okay. הנה אוקיי, אני עליו. הנה, מצאתי. מצאתי פה משהו. זה היה שם, זה הייתה הגופה הזאת. אתם שומעים אותי טוב? כן. אוקיי, יאללה, בואו, קדימה. יאללה.
זה מה שאתה שיחקת בו בגיימסקום? לא. עוד מסך טעינה? כן. לא, זה קצת בעצה שיש הרבה מסכי טעינה. זה לא מה שהיה בגיימסקום. בגיימסקום זו הייתה המשימה מ-E3. אתה זוכר את המשימה מ-E3? בערך, כן. אוקיי, סבבה, יאללה. עדיין אין חרוש. יאללה, בואי, יש לי רעש. לכולם יש רעש. אני לא יודע אם זה באג או פיצ'ר. מה עשית? אני... קיבלתי מסגר לקרוא לי לאקדמיה על מה שמצאתי. אוקיי, יאללה. זה יהיה כיף. תישארו צמודים אלינו. מה נדבר פה סלוק, רגע? זה... טוב, לא משנה. יאה! חסלתי שם אחד. יאה, חסלתי שם עוד אחד. וואי, יש פה הרבה, מה זה? או, היי, מה זה הדבר הזה עם השריון? לא, לא, אתה לא נראה טוב. תשתרו על זה עם המגן. וואו, זה... הוא מת. יפה, זה היה טוב. מה זה, יש פה עוד משהו? כן. מצאתי פה איזשהו רמז. התחלתי אותו. One trooper entered vault before door shut itself. Commanded to hold until a sweep is completed. Both signets for the device were returned to camps for safekeeping. The scouts have come to injury on the way out. We left her. We have not heard from the combat carefully. Two special Dominion signets then. That's what we need. I'll send you the location of nearby Dominion camps. I was fast. Okay. Hey. Salvage boots, מה זה כבר פולים האלה? פורטס, שופטס, טוטוריאל. אוקיי. זה פתח לי טוטוריאל בזמן שאני מבטח. אה, זה פתח לך גם? כן. קטע. איך אני יוצא מזה? למה אני צריך לצאת מזה? היי, מצאתי פה עוד משהו כבר עליי. אוקיי. אוי, לא. זה אומר ריספונדסטי. נראה לי זה אני. אוי, נגד. אוו, לא, לא, לא. כן, תזרם את הבאף הענקי. הנשק הזה, יש לו פיזור מטורף. יש שוב פה מזה עם ה... מגן, תראו עליו. הטיל מוריד אותו, מוריד לו את המגן. מה זה? או שיט, תברחו. אוקיי,
לאט לאט. יש פה שוב אותו תח כזה, תעשו את התח, אתה יודע. כן. מה, איך הרימון לא הקפיא את זה? כן, ואתה תח מפוסל. יש מפלצות שבאות מצד שמאל. מה זה? אוי. אתם רואים את המפלצות האלה? כן. כן. אחד נפל. צריך את התחמושת שלו. מספיק זמן שיחקתי במונסטר הנטר בשביל לדעת איך עושה לו כאלה. תזרקו עליהם רימונים וכל מיני. או יא. יאללה, בואו. שנייה, אני צריך ריפוי. רגע, אני יכול לבחור נשקים כאילו? לא, אין נשקים. אוו, פאק, יש פה אותו תח. כן, הוא באמת. באתי מאחוריו. או, אתם יכולים לעשות דודג'ים, ניגול. כן. אתה רואה? יא, הורד. אוקיי, יאללה. היי, יש פה עוד אחד, שיט. כן, אני אטפל בו. זה ירד. עיגול זה גם מה שעושה פליק-לקים באוויר. אני חושב שאנחנו נמצא את הסיגנלים, אבל אנחנו צריכים להתחיל את הדומיניון סקיורטי עליו. אני אקבל את זה סקריפטד כמה שיותר. אוקיי, עכשיו יהיה לנו כזה להגן על האזור. כן, הנה. ראיתם מה עשיתי? לא, מה עשית? השתמשתי בפאוור שלי. באולטימייט שלך? כן. לא צריך איך משתמשים בו. למעלה, בדיפאד. טוב, אתה, עמית. הנה. זה ממש כיף ביחד. יאללה, נקסט. באים? כן. מיטב דה הדלס. כן, סוג של אחורה. זה קרוב למיטב דה הדשוג. יש פה, מה זה? מה אתם? מה אתם? הם רוצים למות. וואו, הם חשמלו אותי. מלא חיות, וואו. מלא חיות אני רואה. או, היי. תמות. יוצא משהו מזה שאני הורג אותם, חוץ משאני מכחיד טבע? לא יודע. אתה הורג דברים, אתה מקבל אולטימייט בר. יש פה מלא דברים במפה. יש פה מערה שאני לא יכול להיכנס אליה, יש קיר טקסטורה שקוף פשוט. איפה אני אמור ללכת? לא יכול לאיפה. היי, מגניב. קיבלתי כזה מין achievement כזה של weak point striker. עמית, אתה קצת מלפנינו לדעתי. לא, אני מאחוריכם. לא, סליחה, דין. כי? לאן אתה רץ? אני... למטרה. אבל המטרה פה. כן, אני צריך פשוט לעשות קולדאון לזה. אתה יכול ב... נו, במים. במים, כן, כן. יאללה. מה זה? אוקיי, הנה הם טעמים. מה זה הדבר המלחיץ הזה? איזה? פה. טוב, אני אראה בווידאו סופי. יאללה. אני און פייר! טוב, יש פה מלא מפלצות, יאללה, בואו.
הדין חלקק ימיד שם בבעיה. אוקיי. אני לא יודע במה אתם נלחמים, אבל אני נלחם פה גם. בוא, אתה צריך גיבוי? כן, יש פה אליט אאוטלוטרט, והוא הוריד לי את המגן. רגע, טוב, המשחק מחזיר אותי אליכם. משהו. אוי, גם לי. כי מישהו התרחק ממש. כי מישהו ממשיך את המשימות. בסדר, אבל תחכה, זה העניין של להיות טים, קבוצה. נו, אשמתי שאתה הולך על מקלצות שלא צריך להרוג. להרוג את המקלצות שצריך להרוג, ולא סתם. אוי, מה זה, אני חיים. אומי גאד, אני כאילו... כן, כי אתה היית שם תוסס. רח. מה זה, יש פה איזה ממש חלקים. כן, מה זה הדבר הזה? מה? לא! מה קרה? אני לא עושה לי ריספון. מה? זה הוציא אותי. לא! לא באמת. זה בסדר, אנחנו יכולים להוסיף אותך אחרי זה. אה, הנה, תחזיר אותי. עמית, אני מרפא אותך. נהיה לכם. למה אני תקוע? אומייגאד. כי הם... אם אתה... אני מת. רגע. אנחנו צריכים להיות לידך פשוט. אוקיי, הרגתי את הפרוזן בץ הזה. תחיו אותי. אותי תכף דין זה פה לידי שתנו לידך אחד יותר רחוק, אחד ממש לידי ויכול להחיות. לא, אני כרגע רחוק כי אני מאגר אותם. אוקיי, יש פה עוד איזה משהו ענק. כן, אני אוהב עליו. אה, וואו, אוקיי, אני רואה. תשתמשו באולטימייט שלכם. באמת, תשתמשו אותי. ברגע שאני רואה אותו, אני אשתמש עליו. הנה יום. אאוטו ומו. אלק! לך תאסוף תחמושת. איפה? אתם מפילים. קטע זה שאתה נתקע בתקרה. רגע, אני שילד. אל תחסל אותי, אל תחסל אותי. אוקיי. יש פה אמו. וכל הטילים של הספיישל שלי יעפו לתקרה. אה, שוב מה הקטע הזה שצריך למצוא. זה הגן. טוב, אוקיי. אחלה. איפה הפעם? אתם רואים מפלצות איפשהו? לא, אני לא רואה מפלצות. זה מדאיג אותי. אני גם שומע דברים, אבל זה אתם עושים. כן. הופ! שלום. מה, יש פה משהו? כפיים! אמית. מה? לחכות, אתם לא רואים את הבר מתמלא? אנחנו רואים את הבר הסייג מתמלא. יאללה. טוב, ועכשיו?
לאן? חזרה לאיפה שהיינו בהתחלה, בהתחלה. הנה, יש סימון. כן? כן. בואו נעשה תחרות. איך עקפת אותי? יש שם דרך בכלל לעבור? יש פה תותח. זה לא צריך להתעמק בו. למה? דין, אתה... תסיק להיות כזה איש שלום. הופה, מה שהורג אותך. לא, לא, התותח הורג אותי. תצילו אותי. אני בא. איפה תותח? או וואו. יו! שתהיית על התותח. איזה פיצוץ זה היה. נכון. תהיה אותו? זה היה פיצוץ זה. לא תתנו אותי. יס. יש. יאללה. הפרצוף שלהם. סגור, אז עושים להם אפס סטן. כן. רגע, היי. המטרה שלנו היא פה. היי, מה זה יורה עלינו? עוד לא ניתן לכם? כן, טוען לי. טוען. האם זה בגלל ה-SSD שלי, או בגלל החיבור המהיר? יש לך SSD, נכון. טוען לך מהר? כן, אני כבר... פה. לא, סיימת. הנה, גם אני. כן. ילדים! אני פה. ואני מפעיל. כן, את חושבת שיש פה דומיניאנס? אני הולך על זה ש... שיט, יש פה דומיניאן. יש פה כמה כאלה, זה האלה הקשים. טוב, חיסלנו אותו. אחד חיסלנו, אבל יהיה פה עוד שניים. כן. שייני! אני חושב לשלישי ואז נגיע לזה. לא רוצה. טוב, תפתור. בלעדיי, אה? The three Dominion soldiers that were locked in this chamber were behaving strangely. They seemed confused. But enough about that. We should move on and figure out how to get the manifold. לבריאות. תודה. יאללה. איך מקנחים טאף בתוך הג'אבלין? זה מקנח לך לבד. אוטומטי. יאללה. אוקיי, אני הולך... יכולים להתפצל. אפשר. אני הולך לזה שישר. אני הולך לזה ששמאלה. אחלה, ומי תולך לזה שימינה? אני הלכתי לזה שישר. הולד. סבא, 3, 2, 1. בום. אוקיי, זה פאזל. זה פאזל, הום. סיימנו? סיימנו? סיימנו, מה? זה היה קשה. מה היה הפאזל פה? גם אני לחצתי פעמיים וזה הפאזל. לא, אחת. כן, היינו צריכים כנראה להפוך אותו באותו זמן. סיימנו. יפה. ייי. עבודה טובה.